שלום, שמי דוקטור מוריה לוי ואני רוצה לדבר איתכם היום על חדשנות, על פיתוח ידע ובעצם על טרנספורמציה דיגיטלית ואולי נקרא לזה מסע אל הלא נודע. פרופסור אחד מהטכניון ששמעתי פעם לפני הרבה שנים הרצאה שלו על חדשנות דיבר על שלוש רמות של חדשנות. הוא דיבר על החוק, שאלו אולי דברים שהם בתוך הבית שלנו, בתוך כללי העבודה שלנו, בתוך דרכי העבודה שלנו. נקרא להם חידושים, שינויים קטנים שאנחנו מחדשים דרך העבודה, אבל בתוך המסגרת הקבועה, בלי לשנות את החוקים. רמה שנייה היא בעצם חדשנות. זה כבר רחוק יותר. זה ביער שמאחור הבית, זה בין השיחים, זה מוסתר, זה לא לגמרי יוצא מן הכלל, אבל אנחנו כן צריכים לשנות את חוקי המשחק, לחשוב אחרת, לחשוב מחוץ לקופסה, ולייצר משהו חדש, ולכן לא נקרא לו סתם חידוש, אלא נקרא לו חדשנות. והרמה השלישית, השמיים, השמיים הם הגבול, הבלתי נודע, השונה לחלוטין, השינוי האמיתי, זה מה שאנחנו קוראים טרנספורמציה דיגיטלית, ובעצם אותו פרופסור ייחס את זה, התייחס את זה ואמר, מחוק. זה לא שזה בתוך החוק, זה לא שזה רחוק מהחוק, אלא ממש מוחקים את כל הכללים וחושבים על הכל מחדש. אז בואו ניכנס אליהם אחד אחד ונכיר אותם יותר לעומק. קודם כל, נסתכל על עולם של חידושים. העולם של חידושים בתוך עולם של ניהול ידע, אנחנו עושים אותו, כי כשאנחנו מדברים על ידע, אנחנו לא רק מדברים על לשמר את מה שהיה אתמול, ולא רק לשתף את מה שיש ולהנגיש אותו, אלא גם לפתח את הידע. אז אנחנו מדברים על פיתוח הידע הארגוני המקצועי, שהוא שינוי מסדר ראשון. מה הכלים שיש לנו? אנחנו אומרים שאנחנו עושים את זה. הפקות לקחים. כל פעם שאנחנו מנתחים את הקיים, אנחנו שואלים את עצמנו, או כי הצלחנו, איך אפשר להפוך את זה לשיטתי ולעבוד טוב יותר בארגון? איך מחדשים את דרכי העבודה של הארגון? או כי לא הצלחנו, מה צריך לשנות בדרכי העבודה של הארגון? גם פה אנחנו מפתחים את הידע. אז הפקות לקחים הם שינוי של הידע בדרך כלל מסדר ראשון. כלי אחר שיש לנו הוא שיתוף ציבור. אנחנו הרבה מאוד שנים התרגלנו לחשוב שהידע נמצא אצלנו, אבל למדנו שהרבה מאוד מהידע שלנו נמצא בחוץ. בקרב הלקוחות, בקרב הציבור, בקרב אחרים. וכשאנחנו אומרים שיתוף ציבור, אנחנו לא מתכוונים, אנחנו נספר לציבור מה אנחנו עושים, אלא אנחנו נלמד מהציבור, נקשיב להם, נשמע מהם איפה צריך לעשות שינוי, איך צריך לעשות שינוי, מה כדאי לקחת בחשבון. גם אלה בדרך כלל שינויים מסדר ראשון, והכלים השונים של בין עם קבוצות מיקוד כמו שהיינו רגילים, בין עם הקשבה ברשת למה אנשים אומרים, ובין עם כלים של קראוטסורסינג, כולם עוזרים לנו לייצר תהליכי פיתוח ידע של שיתוף ציבור. בואו נלך לכלי שלישי. פיתוח תורות עבודה מקצועיות. פיתוח תורות עבודה מקצועיות זה מקום שבו אנחנו אומרים, רגע, אנחנו כבר פועלים בדרך מסוימת, אבל בואו נחדד את הדרך, נשפר את הדרך, נחשוב עליה לא רק כן ככה אנחנו... זה השביל שאותם סללו רגלינו, אלא בואו נשאל את עצמנו מה צריך להיות השביל. בואו נשאל את עצמנו מה צריכה להיות הדרך, מה צריך להיות מודל התפיסה ותפיסת ההפעלה שלנו, ומה הם צריכים להיות דרכי הפעולה שלנו. ומתוך שכך שאנחנו עושים איזשהו תהליך של טופ דאון ובוטם אפ משולבים, אנחנו משפרים את דרכי העבודה המקצועיות שלנו ומפתחים אותם. ויש לנו גם סיורי מוחות שמנוהלים, שבהם אנחנו מנסים לפתח את הידע שלנו בדרך שהיא מאורגנת היטב, שהיא מנוהלת היטב. וכל אלה הם דרכים אנושיות לפתח את הידע, ובצד אלו יש לנו גם את השיטות החדשות, שבהם אנחנו משלבים פרויקטים של בינה מלאכותית של AI, ונותנים למכונה על סמך הנתונים ללמד אותנו גם ידע חדש. כל אלה ניהול ידע, פיתוח ידע מסדר ראשון. נקרא לזה חידושים. לידם קיימת כבר חדשנות, שזה בעצם שם שלנו להגיד שינוי מסדר שני. זוכרים? זה כבר לא בתוך החוק, אנחנו יוצאים מגבולות החוק, רחוק. איך עושים את זה?
אז אחת הבעיות היא שהרבה פעמים בהרבה ארגונים, הרבה שנים ניסו לייצר פעילות של חדשנות, לא נגיד שלא הצליחו, אבל בהרבה מהארגונים נתקעו. כי הכניסו כלים של חדשנות יצירתית, והכלים האלה מגניבים והם סקסיים והם נחמדים והם נורא כיפים ואפשר לעשות אתם חסדנאות, אבל אחר כך נתקעו. אז גיבוש כיוון תוך שימוש בכלים לחדשנות יצירתית, עם ביטול אילוצים של זמן ומקום, ועם יציאה מחוץ לקופסה וכניסה מחוץ לקופסה, והמון טכניקות באוקיינוס כחול, יש לנו המון טכניקות לאיך לעשות את זה, הם נקראות גיבוש כיוון, והם השלב הראשון בחדשנות. מה השלבים הנוספים שצריכים ללוות אותם? Once יש לנו כיוון, אנחנו מפתחים את האסטרטגיה. מדייקים את ה-why, מקדים את ה-who, מנתחים, מפצחים אולי את ה-how, מה יגרום לנו להצליח, ואז גוזרים את ה-what, מהם מרכיבי העבודה, כדי ליישם, מהי תוכנית הפעולה, ומגבשים תורת הפעלה, איך זה יעבוד, once ניישם. מה תהיה תורת ההפעלה המקצועית? אתם זוכרים אותה משקף קודם. אז כאן הדברים מתחברים. בשלב האחרון שיש לנו, אנחנו מנהלים את השינוי. אנחנו לא רק מפתחים חדשנות, אנחנו מייצרים ומיישמים תהליך שאנחנו עוזרים לאנשים לשנות את הרגלי העבודה שלהם. כי אחרת הרעיונות של חדשנות יישארו כאן, והארגון והלקוחות שלנו יישארו במקום אחר. יפה מאוד, מדברים אחד עם השני, אבל לא באמת נפגשים. אז כשאנחנו מדברים על חדשנות, יש לנו פה ארבע רמות. מתחילים עם החדשנות היצירתית וכל הכלים הנלווים, אבל לא עוצרים שם. ועוד אמירה מאוד חשובה. כשאנחנו מדברים היום על חדשנות, אנחנו מדברים על כמה סוגים שונים של חדשנות, וכמה שנים. פעם דיברנו על חדשנות במוצרים. אחר כך התפתחנו ואמרנו, רגע, גם בשירותים ניתן לחדש. בדרך מתן השירות. היום אנחנו כבר מדברים גם על החדשנות הפנימית שלנו, הארגונית שלנו, לא רק החוצה עם השירותים והמוצרים, אלא גם פנימה, בדרך שבה אנחנו מתפעלים את הארגון שלנו, ובדרך שבה אנחנו מנהלים את העובדים ואת הארגון שלנו. בכל אחד ואחד מהם אפשר לפתח תפיסות חדשניות, גישות חדשניות, כיוונים חדשניים, פתרונות חדשניים. אז שווה, אבל תזכרו את השלבים. הזכרנו חידושים. סדר ראשון, חדשנות סדר שני, וכאן מגיע הוואו, או שבעצם עוד לא. כי כדי שנייצר את החדשנות, כדי שנממש את החדשנות, צריכה להיות תרבות ארגונית תומכת. מבנה ארגוני שטוח מאוד עוזר. ככל שיש לנו יותר מבנה היררכי, פורמלי, הסיכוי שלנו להצליח בחדשנות הוא נמוך יותר. חדשנות בכלל הארגון ולא רק במו"פ. אז לפעמים המו"פ הוא מתאים לעוד 20 שנה קדימה, אבל לכל החדשנות הנוספת, תכניסו אותה לרוחב ארגון בתוך היחידות השונות, לא רק ביחידה נפרדת. הרבה מאוד עצמאות לעובדים. תום דאבנפורט בא ואמר שאחד מהדברים שהכי חשובים לעובד במאה ה-21, לעובדי הידע, היא העצמאות שלהם. שלומר, עכשיו כל אחד יקום בבוקר ויחליט האם היום אני המנהל או אני העובד, האם היום אני עושה את התפקיד שלי כבנקאי, או בכלל כותב שירה? לא. הרבה פעמים הדרך שלנו ליישם את זה, עוברת בעיקר דרך האיך, נגיד אנחנו לעובדים מה לעשות, ונשאיר להם את איך לעשות, ובמידה מסוימת גם, מסביב למה, לאפשר להם לפעפע וליזום רעיונות נוספים, באופן עצמאי, גם כן לטובת המה. מאגרי ידע רחבים, הם עוזרים לעובדים שלנו, גם בשוטף להגיע לתשובות יותר טובות, וגם לאט לאט לחדש ולפתח את הידע, ולהבין שיש עולם שלם מסביב, שאנחנו לא יודעים את הכל, ושכדאי כל הזמן לחדש ולהתפתח. לכן זה חלק מהתרבות הארגונית התומכת, ולא רק כלי בפועל. עוד משהו, ארגון שאנחנו רוצים שהוא יצליח בחדשנות, צריך להיות אג'ילי, גמיש, זריז, יודע להתאים את עצמו. לא בדברים ענקיים, אלא בדברים קטנים. גם היום כשאנחנו מדברים על חדשנות, אנחנו לא מדברים על ה... גם אם השינוי הוא גדול, מדברים על היישומים החלקיים הקטנטנים שלאט לאט מובילים משם. פרמטר נוסף, היבט נוסף, אנחנו מדברים על שיתופיות. ככל שאנחנו מסתכלים יותר ויותר על מיומניות של עובדי המאה ה-21, אנחנו רואים את הביחד. שביחד, בקבוצות, בצוותים, אפשר להצליח יותר. אז אל תתבלבלו, זה לא קיבוץ וזה לא שעכשיו יש שוטר קורא, שוטר כותב וכל דבר עושים בזוגות.
אבל פעילויות שיש בהן מקום לחשיבה, למרות שנראה לכאורה שאולי זה בזבוז משאבים, יש פה יתרון גדול לעבודה השיתופית. וכמובן מגוון של עובדים. ככל שהעובדים שלנו יהיו יותר הומוגנים, דומים אחד לשני בפרופיל שלהם, בהשכלה שלהם, בידע שלהם, יהיה לנו יותר קשה לפתח את הידע החדש. ההסתכלות הרוחבית הצולבת שכל באחד בא עם אופי אחר, עם נעלות אחרת, עם השכלה אחרת, עם ניסיון אחר, הם שמאפשרים לנו לחזק את החדשנות. אז אם כך, אנחנו כן בשלים לעבור לשלב השלישי, כי דיברנו חידוש וחדשנות, ובואו נדבר על הוואו, המדובר, הכל כך גדול, הכל כך ענק, על הטרנספורמציה הדיגיטלית, ובאמת מדובר פה על שינוי מסדר שלישי. אז מהי אותה טרנספורמציה דיגיטלית? אנחנו באים ואומרים שאנחנו לא סתם מחדשים, אנחנו לא סתם חדשנים, אנחנו משנים את תפיסות ההפעלה שלנו בכלל. משנים את דרכי החשיבה ודרכי הפעולה שבהם נקטנו בסדר משמעותי ביותר. ואני רוצה להציע לכם הגדרה פה של גונג וריבייר מ-2021, ממש חדש לתנור, בימים אלה מתפרסם. וכשהם מגדירים טרנספורמציה דיגיטלית, וכוכבית, תכף אני אסביר מאיפה הגיעה ההגדרה הזאת, הם מדברים על תהליך שינוי מהותי, לא שינוי קטן, שמתאפשר, בואו נקשיב, בזכות שימוש בטכנולוגיות דיגיטל, אבל לא רק. זה לא רק להכניס תוכנות דיגיטל מתקדמות, אלא תוך כדי זה לעשות מינוף בצורה אסטרטגית, ברמה אסטרטגית של המשאבים והיכולות הפנים והחוץ ארגוניים שלנו. כדי לשנות באופן רדיקלי, קיצוני, את האישות. האישות יכולה להיות הארגון, הקבוצה העסקית, המגזר או החברה. ולהגדיר מחדש את הערך שאנחנו נותנים לבעלי העניין, ללקוחותינו, לציבור שמסביבנו, לעובדים שלנו, למי שנמצא מסביב. אז שימו לב, אנחנו מדברים על משהו מהותי, אנחנו מדברים על טכנולוגיה דיגיטל כדרייבר, ואנחנו מדברים על זה שאי אפשר להיעזר בטכנולוגיה בלבד, אלא זה שילוב של הטכנולוגיה, יחד עם שימוש במשאבים חיצוניים ופנימיים, יכולות של האנשים, וחיבור של כל הדברים האלה גם יחד. איך גונג וריבייר הגיעו להגדרה הזאת? האמת שבדרך מרתקת. הם לקחו משהו כמו 100 הגדרות, הכניסו אותם לאיזה פוד פרוססור נקרא לו, איזשהו תהליך על מתודולוגיה מדעית, שבה ניתחו, סיננו, לקחו את המרכיבים, חידדו, דייקו, יצרו הגדרה, הוציאו אותה לבעלי עניין, או לאנשים שמבינים בתחום, בכמה סבבים, קיבלו ודייקו, ויצאו עם הגדרה. אז ההגדרה שהיא הגדרה, לא עוד הגדרה מיני רבות, אני מקווה שזאת תהפוך להיות הגדרה הפורמלית, כי הדרך שבה היא נוצרה, מאפשרת לה באמת לזכות מכל העולמות, ולהיות ההגדרה הכי מדויקת שאנחנו מכירים. אז עד כאן ההגדרה של ריבייר, כמו שהיא מנוסחת בעברית, שזה כמובן תרגום, אבל הם עשו עוד דבר נפלא. קודם כל אני רגע מראה לכם את המקור, של גונג וריבייר, אבל מה שהם עשו נפלא, הם הוסיפו מעליו, תרשים שמסביר את ההגדרה הזאת, ובואו נעבור עליה. נתחיל מהכתום, מדברים בעצם על שינוי של תהליכים מהותיים, טרנספורמטיביים, של מה? של איזשהו ישות, שזה יכול להיות הארגון, שזה יכול להיות איזושהי רשת עסקית, שזה יכול להיות מגזר, שזה יכול להיות התעשייה כולה, חברה כולה. ואיך השינוי הזה מתאפשר? על זה שיש לנו חדשנות דיגיטלית, מכל מיני סוגים, ובראש ה-AI, אבל לא רק, עוד כמה טכנולוגיות חדשות מלוות אותה. ובצד של החדשנות הדיגיטלית הזאת, יש לנו משהו אסטרטגי, של שימוש יותר טוב במשאבים, ביכולות שלנו. וכל אלה מאפשרים לנו גם לייצר תפוקות כלכליות עסקיות, גם לייצר יכולות שלנו יותר משמעותיות, כדי לייצר value proposition, ערך חדש לבעלי העניין שלנו, אבל לא סתם ערך חדש כזה שמגדיר מחדש את מה שאנחנו מציעים. וזו בעצם הטרנספורמציה הדיגיטלית.
שאלת מיליון הדולר איך מגיעים לשם? אז אני אתחיל מהסוף. אין מתכון מוכן. אבל מה שמאוד יכול לעזור לנו, זה להכיר את השדות הטכנולוגיים בכלל, וספציפית נתחיל עם AI, להכיר את מרחב הנתונים המשאבים התומך החיצוני, להכיר את הסביבה העסקית, ולזהות מגמות עסקיות חיצוניות. זה בתור רקע, בתור התחלה. Once יש לנו את כל אלה, אנחנו יכולים לצאת לדרך. לגבש צוות הטרוגני אמיץ, לא אנשים שמחפשים את אזורי הנוחות תרגילים. לבחור תהליכים ליבתיים שבהם אנחנו רוצים לגעת. לפרק אותם עד לשורש ולהתחיל להרכיב אותם מחדש. לעזר כל הזמן בשאלה למה, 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 כי כך אנחנו נראה כל מיני דברים שבכלל לא צריך. להסתכל כל הזמן על הטכנולוגיות התומכות, על הנתונים התומכים, על הסביבה העסקית ועל המגמות, כדי לראות איך נכון ואיך אפשר לחבר אותם הכי חזק שאפשר. אז ככה, כמה מהטכנולוגיות שהזכרנו גם בשקף הקטן מקודם, וגם ככה אני מביאה אותם מראש, יחד עם כל אלה, אנחנו יכולים באמת להגיע לטרנספורמציה דיגיטלית אמיתית לחידוש משמעותי. אז שיהיה בהצלחה לכולנו, ותודה.